תרשי לי לומר בנימה אישית, כמו אומרים, התבשיל שלך מריח חומי ב... יופי. אולי תשאר על זה לאכול איתנו? לא, אני כבר הכנתי התבשיל שלי על הגחלים למעלה, פוצ'רו דה לה גלינה. זה קוראים התרנגולת בירקות מעודים, זה חם החריף, אדום בחריפות מעודנת. נשמע טעים. אשתך בשבילה? לא, אני, כמו אומרים אצלכם, החבק. רווק? סולידן. אוי, תראו מה יש על הרצפה. בטריה. איך אפשר להעביר שבת שלמה עם בטריה על הרצפה? אבל איך אפשר להרים את הבטריה? כי זה מוקצה. חורף. אתה יודע מה זה? מוקצה. מוקצה. אני לא יודע מה... אני שמעתי יש דברים אצל יהודים המותר מסתכל, אסור לגעת. זה חבל. אבל לחורכי אין דבר שהוא לא יכול להרים, סי? Woo-hoo!
גם זה אסור אצלכם? אין בעיה, סניורה, שום דבר לא חם מדי בשביל החורכה, אה? יש לי חייבויות קודמות, כמו אומרים. אני כבר מתקן לך, אמיתה. שלי.